שבוע שעבר דיברתי עם הבת שלי, והיא אומרת לי, אבא, קשה לי לנשום. מהערובות, אני יודע זה לא קשור, אבל אני מנסה ליצור איזושהי סינרגיה מסוימת. בקיצור, מה שאני בא להגיד לך, אדוני, שלא יכול להיות מצב שאנחנו כל הזמן נהיה בדיונים רק על דברים כאלה. אני גר בחדרה, אין לנו שום תעסוקה, אין לנו שום אופק, אין שום אופק לילדים שלי, אין שום אופק לכלום. אני בא, אני מבקש חזון, אני מבקש להסתכל כמה צעדים קדימה, קצת אקדמיה, אולי משהו שקשור לרפואה. איך בכלל, מה לנו ולמטוסים? מה לנו ולמטוסים? אנחנו בקושי מכוניות יכולים לקנות. מה לנו ולמטוסים? אני מדבר מהלב, אין לי את הרמת ידע שיש פה, ואין לי את הרמה. אבל אם יש השפעות שליליות, אז צריך טיפה למזער אותה. צריך טיפה לבוא ולהגיד, חבר'ה, עיר כמו חדרה שלא מגיעה פה לדיון, כי נלחמים על היום יום שלהם, אז צריך לעזור להם בהשפעות השליליות, כדי שלא נגדיל את הפער, כדי שנקטין אותו. אני לא מדבר ברמת המיקרו והמחקר וכל מה שמדברים פה, אני מדבר גם על הוותמ"ל. צריך להסתכל כמה צעדים קדימה, לאן הכל מוביל. אני באתי לדבר מכאב בשביל הילדים של חדרה, כואב לי. כואב לי, אני עזבתי יום עבודה בתור עצמאי, ואני עצוב לי שאין פה אף נציג מחדרה, ואני הייתי צריך לבוא ולדבר מהכאב שלי, כואב לי. תודה, תודה רונן. מה זה דברים מרגשים, תודה.